ואני מפקד תחנת שלם. כרגע מה שאתם עושים לשני הצדדים זה התקהלות בלתי חוקית. אתם פוגעים בדרכם החיים ואתם חוסמים את הציר. אני מבקש מכולכם לפנות את המקום, לפתוח את הציר ולעזוב את המקום. במידה ולא תעשו כך תוך זמן סביר של 5 דקות, אנחנו נאלץ להשתמש בכוח על מנת לפנות את כולכם. תודה רבה. אני רואה את ההתנהלות. איבדנו את ירושלים. אנחנו מאבדים את ירושלים. תראו את הדבר הזה. פרובוקטורים, בריונים שתוקפים יהודים שמסתובבים כאן. משטרה, איפה המשטרה? מה המשטרה עושה? זה פשוט בושה וחרפה. זה בדיוק מה שקורה בירושלים. שקט אתה. זה בדיוק מה שקורה בירושלים. איבדנו את המשילות, וזה בושה וחרפה מה שקורה כאן. Thank you.
עוד פוט, זה, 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 זה! שוטרים אחי! אחי, שוטרים אחי, לא... אתה לא רוצה לדעת מה היה בפנים עכשיו. הוציאו אותנו, הבני זונה. מלססים גז, אחי. לא עשו כלום. השוטרים, מה... איפה האבן? איפה האבן? לא, זה לא שוטר. זאת האבן. רגע, תהיה צלם.